זאת הדוס פלט, דוסי, דוש, אני לא יודעת איך מבטאים את זה. דוס מרגיש לי קינקי כזה, זה כאילו, לא קינקי, אבל כזה, זה לא עוד מילה לקאקי, כאילו אפשר, מותר להגיד את זה ברחבי היוטיוב, זה לא, כאילו, אני לא יודעת. אוקיי, אני הולכת להתחיל את האינטרו הזה מההתחלה, כי אני כאילו כבר עכשיו מרגישה שהתחלתי את הרון. היי וזה, מה קורה? ברוכות הבאות לערוץ שלי, אני לי, למי שלא מכירה אותי, והיום עשיתי את הלוק הזה, אבל יש שני לוקים בסרטון הזה, הפלטה הזאת של Juvia's Place, הדוס פלט. אז אני קיבלתי אותה לפני איזה שבועיים, אני אכתוב פה מתי מתחיל המדריך הראשון מתוך השניים, אבל הסיבה שיש בכלל שני מדריכים זה שקיבלתי את הפלטה, והמצב של הבית שלי היה עדיין בבלגן וטלטלות, ואם אתן לא יודעות על מה אני מדברת זה באחד הסרטונים הקודמים שלי, וצילמתי את המדריך הראשון שצילמתי איתה, כשהדירה הייתה בחורבות וכאילו הצילום יצא כמו שהוא יצא. ותכננתי, הייתה לי כוונה מלאה להעלות את הסרטון הזה, רק שבטעות לא הקלטתי את בסוף, את הפתיח ואת הסיכום של המדריך ההוא, וגם לא הקלטתי את הלוק המלא עם שפתיים והכל, אלא רק ברגע שסיימתי את העיניים, זהו, שם נגמרה ההקלטה. אז ידעתי שאני גם ככה אצטרך לשבת ולהקליט לו לכל הפחות פתיח וסיום, ואז אמרתי, אוקיי, אני אקליט לוק נוסף, שזה הלוק הזה שעליי עכשיו. אז בגלל זה שזכיתן בעוד לוק, יש שני לוקים עם הפלטה הזאת, שכאילו היא וואו, אני מאוהבת בה ממש. אז אם אני אתכן לראות איך עשיתי את שני הלוקים האלה, פשוט תמשיכו לצפות. אני אתחיל מהקונסילר BFF שלי למקיאז', מפתיע מפתיע. וואי, אני מזיעה, אני מדליקה קצת המעברר. מקווה שזה לא יהיה יותר מדי רעש. אני לוקחת עוד מהפודרה ומקבעת פחות או יותר את כל הפנים, גם איפה שלא שמתי כלום, כמו פה באזור של הברונזר, כי אני רוצה משטח חלק שיהיה לי קל לטשטש עליו את מוצרי האבקה שאני עומדת לשים. ועכשיו שאני חיוורת מתמיד, אז אני אוסיף קצת צבע. אני לא הולכת לעשות היום קונטור, אני רוצה דווקא מראה קצת יותר יומיומי, אבל עדיין כיפי ומעניין וצבעוני. אז אני אקח את הדואו הזה של ג'ייד. זה הוולווטין בלאש אנד גלו דואו, מה שזה לא יהיה, בגוון 12, שזה ברונזר מהמם והיילייט מהמם. ואני לוקחת על מברשת פלאפית ממש. אני אשים קישור למברשת הזאת, או כאילו המברשת טשטוש פנים האהובה עליי. ואני מחממת את הפנים בכוונה בתנועות מאוד מאוד גדולות ועם יד מאוד כלילה, אפילו שהמברשת הזאת היא מאוד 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 פלאפית מלכתחילה, גם על האף, על גשר האף, ממש כך. אוקיי, אני הולכת להשתמש בהיילייט השני שקניתי בטורקיה, Precious Petals של Wet and Wild, זה כאילו... אני חושבת שאולי טיפונת כהלי, וכשאני אומרת שההיילייט הוא כהה לי, אני מתכוונת שבעצם הגוון בסיס שלו הוא יותר כהה מגוון האור שלי, ואז ברגע שהאור פוגע בו הוא נראה נורא מבריק ויפה, אבל ברגע שהאור לא פוגע בו אז רואים פס של צבע. אז עם היילייטים כאלה, קודם כל אני מתחילה עם יד מאוד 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 כלילה, ואני מתחילה איתם נמוך יותר כדי שזה יתמזג קצת יותר עם הסומק שלי, ורק את הממש הריות של החומר שיש על המברשת, אז אני מעלה למעלה לאזור היילייט היותר מסורתי. כן, אז אני אתחיל טיפה נמוך יותר, ועלה כלפי מעלה. תכף כשאני אשים סומק, אז הגוון בסיס הזה קצת יותר יתמזג עם הסומק, וזה יהיה אפילו פחות ברור. ואין לי בעיה לשים על האף, כי אני בדרך כלל גם ככה לוקחת את הברונזר ואת הסומק שלי על האף. לסומק אני אקח את פרינאפ, הסומק הזה של קולורפופ, שכמו שכבר אמרתי, הוא היחיד שיש לי כרגע שהוא לא ארוז. אני כאילו מאוד מחכה לרגע הזה שבו אני אתחיל לפרוק הכל, כי אני פתאום אגלה מלא כזה בגדים ששכחתי שיש לי, ואת כל האיפור שלי, וזה יהיה כאילו... כמו לקבל מלא מתנות מלי מהעבר. אוקיי, אני אשתמש ממש ב2-3 מברשות היום, ואני אתחיל מהמברשת הזאת של אסנס, שהיא פלאפית, השתמשתי בה גם אתמול, בגלל זה היא קצת ורדרדה. אז אני אקח קצת מהגוון הזה, ואני הולכת... לא שמתי פריימר, אומייגאד. אני לוקחת את הפוטופוקוס של Wet and Wild, שזה הפריימר היחיד שיש לי כרגע, ואני כזה... ציעה קצת.
פשוט שמה על העין. האפרפיים שלי עכשיו מאוד דביקים, שזה מה שאני רוצה, אבל אני לא הולכת לקבע אותם, כי אני רוצה להשתמש בעצם בכל הפיגמנט, וכאילו להשתמש בפחות חומר, אז אני הולכת לטשטש את הצבע הוורדרד הזה, ואני הולכת לעשות את זה בזהירות. אני אתחיל מטפיחות, ורק אז אני אתחיל לטשטש. ואני עושה את זה בעיקר בזווית החיצונית. אני לוקחת את המברשת הזאת, עם הגוון קרייפס, שזה הגוון הזה. הוא יוצא די קטמטם כזה, ואני מתחילה קרוב לקו הריסים בזווית החיצונית. ואז מעבירה אותו לשקע. וגם מתחת לקו הריסים. ואני מבדלת שיש לי את זה במידה מספקת גם בזווית החיצונית. כלומר שהכל מחובר. ושזה מגיע עד החצי. אני לא מביאה את זה אבל בשקע עד הזווית הפנימית. פה אני רוצה שזה כן יהיה יותר מואר ורק עם הוורוד. הצעד אולי האחרון בלוק עיניים הזה זה לקחת את הצללית התחתונה פה, מונט בלנק או מון בלנק, תלוי אם אתם צרפתיים או לא, וממש על האצבע אני שמה מהזווית הפנימית החוצה. בחלק החיצוני אני קצת יותר תופחת ומטשטשת. אז בזווית הפנימית אני רוצה יותר פיגמנט, אני חוזרת לשכבה שנייה. אני לוקחת מברשת קטנה, זאת מברשת עיפרון של קולרפופ, ואני ממשיכה את זה מתחת לקו ה... כאילו בזווית הפנימית אבל בפוף התחתון ובזווית הפנימית. אוקיי, זה פחות או יותר מה שאני הולכת לעשות בעיניים. אוקיי, ווליום הירו, נראה כמה ווליום וכמה הירו יש במסקרה הזאת. אני אתחיל מהריסים התחתונים, ריס לזכר חברות. אני לא טבלתי אותה שוב. אוקיי, וואו, היא ממש מפרידה, שזה פחות או יותר רוב מה שאני רוצה שמאסקרה תעשה. אוקיי, אני אוהבת את זה. אוקיי, מאסקרה טובה. ופה נקטעה לי ההקלטה, אז אנחנו עכשיו נעבור ללוק השני שאתן רואות במו עיניכן ברגע זה. אנחנו נתחיל מהעיניים עם הפריימר הזה של Wet n Wild, שאגב עדיין יש לי הגרלה פעילה בסרטון הקודם שלי, אז אם אתן רוצות לזכות בו ובעוד פלטה קטנטנה חמודה של Wet n Wild, אז אתן יכולות להיכנס לסרטון, אני אשים אותו איפשהו פה, ואתן יכולות להשתתף. שליחת על כל אצבע. אני ישר אכנס לפלטה, וגם בלוק הזה אני אתחיל מהגוון האפרסקי, קרם, ואני לא מקבעת את הפריימר, אני רוצה כמה שיותר פיגמנט, כמה שפחות חומר, אז אני לוקחת את זה למברשת פלאפית, זאת המברשת של אסנס שאני אוהבת, ו... כמובן שאין אותה יותר, אבל פשוט מברשת פלאפית, ואני שמה אותו יחסית קרוב לגבה. מהפינה הפנימית, קרוב לאף, עד הפינה החיצונית. אני עושה את טיפור הפנים אחרי העיניים בלוק הזה, כי זה הולך להיות לוק קצת דרמטי כזה והארדקור, אז אני מפחדת ללכלך את הפנים. אז לא כזה אכפת לי מה קורה ב... בזווית החיצונית, אני פשוט רוצה שיהיה שם פיגמנט. אז אני אפילו אעבוד מלוכלך, אקסטרה מלוכלך, כדי לוודא שיש שם פיגמנט, ואחר כך אני פשוט אנקה את זה עם קונסילר. אני הולכת לקחת מברשת קטנטנה, זאת מברשת מסט eBay כזה, ואני פשוט נכנסת לזה, אני לוקחת את הגוון הכי הכי כהה, צ'וקולט, שוקולט, שוקולד, אני יודעת, ואני מתחילה מהזווית החיצונית, להחתים אותו. אני משתמשת ביד סופר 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 כלילה, ואז אני מכניסה אותו לתוך השקע פנימה. עכשיו אני פחות או יותר יודעת כבר אצלי איפה אני אוהבת למקם את הצבעים האלה, אבל מה שחשוב זה שכשאני פותחת עיניים
אז רואים גם את הגוון הזה. בגלל זה עם הגוון הקודם לקחתי איתו ממש גבוה, ואז הגוון הזה לא צריך להיות גבוה באותה מידה, אבל הוא עדיין יהיה יותר גבוה מהכפל הטבעי שלי, כי אם אני שמה אותו איפה שהעצם שלי נגמרת, אז כשאני אפתח את העיניים פשוט לא יראו את זה. ואני בטוחה שאם יש לכם אפפיים מכוסים כמו שלי או יותר או אפילו קצת פחות, אז גם אתן נתקלתן בתופעה הזאת שפשוט אתן עושות אחלה טוטוריאל, אחלה לוק עיניים שבעולם, ואז אתן פותחות העיניים וכאילו אולי זה נעלם, אף אחד לא יודע. אז עכשיו אני מרשה לעצמי לקחת עוד טיפה מהגוון הזה, וממש לבנות אותו היטב בזווית החיצונית. כמו שאתן רואות זה סופר פיגמנטי, אז כאילו לא צריך יותר מדי לעבוד בשבילו. ואני בכוונה לקחתי מברשת קטנטנה כדי שהוא לא יברח לי יותר מדי רחוק. אני לא רוצה לחסות את הגוון הפרסקי. וכן, אני עושה תנועות סיבוביות קטנות כאלה, ואני מביאה את זה גם יחסית קרוב לאף, לזווית הפנימית. כי אחרי זה שאני אחתוך את האף-אף, אז אני רוצה שתהיה קהות לאורך כל השקע. לא רק בזווית החיצונית. כמו שאמרתי, מראה דרמטי, אבל אני לא יודעת אם אתן רואות, אבל אין לי פולאוט בכלל, נראה לי. אין בכלל. כי הצליות האלה של Juvia's Place הן פשוט מאוד דחוסות. אז כן, אני מצליחה לבנות פיגמנט מאוד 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 בקלות, אבל הן לא נושרות כאילו לכל עבר. בעיניי זו פורמולה מצוינת. עכשיו אפשר לראות שכשאני פותחת את העין, אז רואים גם את האפרסק וגם את החום. זה מה שקורה כרגע בעיניים, ואנחנו נעבור ללחתוך את האפאף. יש לי פה מברשת, תכל'ס זה מברשת שפתיים קטנה כזאת של Real Techniques, ואני הולכת לקחת את הקונסילר שלי של Colourpop, זה בגוון Light 10, הוא עומד להיגמר לי. שמתי על היד קצת, ואני הולכת לקחת את זה על המברשת, ואני מתחילה מהזווית הפנימית, אז אני ממש שמה קונסילר על קו הריסים, פותחת עיניים, מסתכלת למעלה, ואני יודעת שזה הקו שאני צריכה בעצם לייצר או להגיע אליו. אז אני פשוט מחליקה אותו. פשוט. זה לא כזה פשוט. זה לוקח טיפה זמן. שתראו שאין לכם יותר מדי קונסילר על המברשת. וכשאני מסיימת את הצורה, אז אני לוקחת אצבע נקייה ותופחת אותה על החיבור. אם אני לא אעשה את זה, אז יהיה לי שם פשוט קו עצירה, ואז גם אם אני אנסה לטשטש עליה את אותה צללית שיש לי בזווית החיצונית, אז כאילו יראו את זה, יראו הבדל בגוון. עכשיו אני לוקחת מברשת שטוחה רגילה, גם זאת מסט של eBay, עוד לפני שאני עושה את העין השנייה, כי אני לא רוצה שזה יקרוס לי לקמטוטים, ואני לוקחת את הגוון האמצעי. לא כן, יש טיפה קיק-אפ כזה בפן. ואני מחתימה אותו איפה שהנחתי את הקונסילר. מאוד רואה שהיום בחוץ, אני מתנצלת. ככה זה. אני גרה מעל מטרופולין, שוקק חיים. שנקרא מרכז העיר ירושלים. יו, זה צבע מושלם, אימאלה. ואני ממש מנסה להגיע כמה שיותר קרוב לקו הזה של הקונסילר, בלי לעבור אותו. לא רוצה שיהיה לי שם בלגן. זה שזה חד. כל כך חד. אז זה מה שיש לנו, ועכשיו עם המברשת הקטנטנה. אני לוקחת את הגוון הכהה שוקולד ועוברת על החיבור. אז לקחתי גם מברשת זוויתית, גם זאת מאותו סט של eBay, למקרה שזה לא היה ברור כי כולם נראות בדיוק אותו דבר. ואני לוקחת את שוקולד, את הגוון הכהה, ואני הולכת לעבור טיפונת לחדד את הקו הזה שעשינו עם הקונסילר. אז גם אם עשיתן פשלה, תזכרו שיש את השלב הזה שאפשר
אפשר לתקן איתו. אני אקח את המברשת הקטנה עם שוקולד ובלי להוסיף חומר, אני אטשטש אותו בעדינות. טוב, אני מאוהבת בשילוב צבעים הזה, כאילו היה לי ויז'ן ואני ממש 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 אוהבת את איך שזה יוצא, אז אני אעשה את העין השנייה. אוקיי, זה החלק העליון של העיניים, אז אני ארחיק אתכן טיפה ונעבור על שאר הפרצוף, ואז כן, הפף התחתון. מילים, עברית, מכירה. אנחנו צבענו את הדירה, כאילו עוד לא סיימנו והכל. זה הצבע של הקיר של החדר שינה, מאוד חשוך בחוץ כרגע, אז יש עליי אור די חזק, אז כאילו הקיר נראה סופר כהה, אבל הוא לא. כאילו, הוא קצת כהה. למקרה שלא היה ברור, פרקתי את האיפור שלי סוף סוף, אז אני הולכת להשתמש בפריימר של סקנדינביה, על הפרצוף שלי. בעיקר באזור התחתון, אני לא רוצה שזה יגיע יותר מדי לעיניים, אני גם ככה לא ממש שמה איפור על המצח. אני עכשיו מבחינה. אני אתחיל מהקונסילר של קולורפופ, ממה שנשאר ממנו. זה בסדר, כבר קניתי עוד אחד. לא שחסר לי איפור בעולם הזה, אבל חס וחלילה שלא ייגמר לי משהו בלי שיהיה לי כבר גיבוי. ולטשטש. זאת הסקלפטינג בראש, המברשת שאני 99% מהזמן מטשטשת איתה את הקונסילר. כל עין בנפרד, קודם אטשטש, ואז עם המברשת הזאת מאיבי והפודרה של קולורפופ. התחוסה שכבר סקרתי אותה בערוץ, אז אני אשים את זה כל עין בנפרד. תקשיבו, קורה לי משהו מה זה מוזר. כאילו, אני לא יודעת איזה כישוף אחראי על זה, אבל הקמטוטים שלי מתחת לעיניים משתפרים. אני כאילו, יש לי שגרת טיפוח שאני די הזנחתי בתקופה הזאת, בשלושה חודשים האלה שהכל היה ארוז, ואז כאילו היה לי אחוז מאוד קטן מהשגרה המלאה שלי. ואיכשהו עכשיו חזרתי אליה, כאילו הארדקור, וכאילו בתקופה שפחות הקפדתי, אז האור שלי היה במצב פחות טוב. האור שלי מלכתחילה הוא לא זקוק להמון עזרה, יש לי אחלה אור, טפו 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 וכן הלאה, אבל איכשהו, כאילו היה לי תמיד בעין ימין, היה לי כמיתות ממש ארוך, ותמיד עם הקונסילר, אז כאילו עם הפודרה זה היה, אחרי זה אני אקרב אתכן שוב לעיניים אולי ותראו, אבל עם הפודרה אז זה היה כאילו ממש הייתי רואה אותו, והוא התקצר? לא יודעת, כאילו הכמטוטים שלי התמלאו להם קצת, זה קטע. כאילו הלוואי והייתי יודעת מה אחראי לזה, אבל אני פשוט לא. אני פשוט לא. אני הולכת להשתמש במאצ'סטיק של פנטי בגוון אמבר, שזה הקונטור האהוב עליי, הקונטור קרם לפחות. אני עושה בשוליים, יש לי אף די פצפון ואני מרגישה צורך בעיקר כאילו לחטב את הצוואר שלי ואת הלחיים שלי ומתחת לשפה, שזה בעצם גורם לשפתיים לראות יותר ג'וסי. ואני אקח את ה-small stipple brush של אלף. אלף, תשאו ברשות יותר טוב בבקשה, תודה. סתם לא נורא, אני אדביק את זה בקטנה. רשת של 10 שקלים שאני חורשת עליה. סך הכל יחסית לגיטימי, לא מאוד, אבל יחסית. לסומק, חשבתי שאני אשתמש בגוון קרם מהפלטה, שהוא הפרסקי כזה. כן, כמו שחשדתי, זה סומק מהמם. אני שמה גם קצת על האף, כדי לראות שובבה, או לא יודעת, שרופה מהשמש, איך שאתם מעדיפות. להיילייט, אני אשתמש בהיילייט הזה של אלף, זה בגוון רוז גלו. בעיניי הורדרדות הזאת מאוד תתאים לכל מה שהולך בעיניים. אז אני לוקחת מברשת, זאת תכלס מברשת עיניים, פשוט ענקית של BH Cosmetics, וכאילו היא הרבה יותר מדי גדולה לעיניים שלי. עם מברשת טשטוש כזאת, אז אני משתמשת בה פשוט להיילייט. אני עושה מין C כזה בין הגבה לחי.
מעל השפה. ואת מה שנשאר על גשר האף ובקצה של האף. אני אקח את הספרי של קט וון די. בקטנה. היוש. אני אתחיל מהמברשת הזאת של אסנס ומהגוון קרם שהשתמשנו בו, הגוון הפרסקי שהוא גם הסומק שלנו וכן הלאה וכן הלאה. ואני הולכת לשים אותו מתחת לעפף התחתון. בעיקר בזווית החיצונית. ואני אקח את המברשת הזוויתית שהשתמשנו בה כדי לחדד קצת את הקאט קריס, ועם הגוון הכהה, עם שוקולד, אני הולכת לשים את זה בעיקר בזווית החיצונית ולאחד את זה עם מה שהולך לנו למעלה. כן, אז בעיקר בזווית החיצונית. ואני אקח את המברשת שאיתה תשטשתי אותו במקום, ואני לא הולכת להוסיף עליה חומר, כי כבר הנחתי את החומר איפה שאני רוצה, ואני רק אתשטש. לזווית הפנימית של העין, אני הולכת לקחת את הגוון טארט, הגוון הזה, שהוא דוח רומי מהמם, ועם הזרת, למקרה שזה לא היה ברור, אני מחתימה אותו בזווית הפנימית. הוא מין סגול כזה, דוח רום סגול. למסקרה אני אשתמש בווליום הירו, שזה גם המסקרה שהשתמשתי בה בלוק השני, ואני חייבת לציין שאני כאילו עדיין ממליצה עליה, אבל היה איזה יום אחד שהיא כן טיפה התפוררה עליי. אז אני לא יודעת, אם מסקרות של אסן נוטות להתפורר עלייך, כנראה שלא תאהבי אותה, עליי לא נוטות להתפורר, וזאת כן עשתה את זה, אבל איזה יום אחד, ימים אחרים שהלכתי איתה, היא לא עשתה את זה. אז שתדעו. אז אלה העיניים. כן, אני די מאוהבת בלוק עיניים הזה, אני לא אשקר. לשפתיים אני הולכת לשים את הגלוס בום של פנטי בגוון פנטי גלו שקניתי בטורקיה, כי יש שם פנטי מסתבר. אז זה הלוק הסופי, אני מאוהבת בפלטה הזאת, היא כאילו מושלמת ברמות היסטריות בעיניי, ויש פה שילובים כל כך יפים ומעניינים כרגיל, כמו עם כל הפלטות של Juvia's Place. ואם אתן מתלבטות, עוד מעט יש בלק פריידי, אני בטוחה שיהיו להם מבצעים. זאת מהר מאוד הופכת להיות הפלטה האהובה עליי שלהם. אז זה, כן, זה כאמור הלוק הסופי, אני אובססיבית, כאילו אני מתה עליו, אני עכשיו חייבת למצוא לאן לצאת כדי לנצל את זה שאני מאופרת ממש יפה. אז אני מאוד מקווה שנהנתן מהסרטון. אם בא לכם להשתתף בהגרלה הסופר צנועה שיש לי, אני אקשר את הסרטון השני בתיבת המידע, ואתן יכולות להיכנס ולזכות אולי בשני מוצרים של Wet n Wild. ואם לא בא לכם, אז אני ממש שמחה שצפיתן, ונתראה בסרטון הבא.